מיראימון ברוכס דף חוף ומד בייז, מיראימון אין דף חוף ומד א' בדי משנה. זוג דאייליגי משנה, נושים ועבודים איקטנים, פטירין מקרי אשמה עם מין התפיל. דאלה זכמוס המצס אסה שהזמן גרומה, איזדוך יודיע אז נושים זה למפטירויס, אם בבד אז קרי אשמה, אידוך הזר מוסי שחריס מטרוויס, דך הזמן גרומה איזמם פוטר. אין זל בזך תפיל, אידוך לילו מצ'אבס לב זמן תפיל לי, זרוך מצס אשס הזמן גרומה, במילא זה נושים טירויס. אין עבודים כיהודיע, זה דוך איקש גיבורום. צי נושים לא לא, במילא אום זה אוכד אמתו. אין קטנים, אפילו שהגיע לחיניך, זה נמפוטר, דרטטה דף נשת קימן אין אכטינגים, או ביבלת גפינצח נשתי שתים זוג דרשה, אגן צצת, איזדאפר נשתי זינום דחליק וקרי אשמה. אם בתפיל, איסקטל עם אוכת פוטר, ואז זה כן נשני זרוון שלא יופיע הרבה. איסגאי מהרי ברין דף חוף ומד בייס, אישתה איתו ברידי משתה, אומר, וחיובים בתפילה, דווינן דווין זה יו, והתפילה ידו רחמה, אין רחמה זה ידע ריינר מחייב. איבא מזיזה, בדיגמור את שאין דרשינן, איבא בירקס אמור זה אוכת בן שזה מחייב, אין דיגמור את דן זיין צחייב דוי רייסר או דר דרבונות. זוג דהי דיגמור, קרי אשמה, פשיטה, אז איזה נפוטר דינושי, מצס אסה שהזמן גרומה, וכל מצס אסה שהזמן גרומה, אידוך נושים, תירויס. זוג דיגמור, מי ליטאי מאירבות גיבולת מיינן, אויל ואיזבי מלכי שומיים, אם במיילה ותריבות מיין זה יום מחייב, קומש מלון, אז אין פוטר. אם מן התפילין, זה דימור פשיטה, אז אין פוטר. מיידי, תסלחה, מצסס יש הזמן גרומה. מיידי תאי מאויל ואיסקש למזיזה, ואיסישתאי תקשרתום איקספתום, אין עזוי ומזיזה מחייב, ותריבות מיין התפילין זה זה אוכת מחייב, קומש מלון, אז אין פוטר. וחיובים בתפילה, דרך מניני, זו דימור, מי דיטאי מאיר בו גבולת מיינן, אויל וכסיב בו, ערב ובויקה בצורוי, איסקה מצס אסה שהזמן גרום מדומה, אם במילה בו תגבולת מיינן אז איזה נמפוטר, קומש מלון, אז אין יוחאי. זו דימור, במזיזה גשתן למשתה מזמחייב, נושים זה נחאי. זו דימור, פשיטה, מי דיטאי מאיר בו גבולת מיינן, אז אויל ואיסקה שלטל מתוירה, אם יבד על תלמיתו ירד הדחייב, אז נו בניכם, ולימדתם מויסוס בניכם, או בנויסיכם ניש, אם עוד רגבות מיינה, אז מבלת עשי איקה שגיבון, צימזיזה וסישתית כספתו, משפט השית, ולימדתם מויסוס בניכם, אם במילת מזיין פוטר, קומש מלון זוקטר, המזיו חייב. אם בבירקס המוזוי, פשיטה, אז איזה נחייב, מיילי טיים איכו גבות מיינה, אוי לקסים, מבלת עשישתאי טיפוסיק, בסייס השם לוחם, בו ערב בוסור להכוי, ולחם בבויקר לסבויה, סיכילו צווי אקסטר הזמני, איסקי מצס אסה שהזמן גרומה דומה, קומש מלון, המזיור חי. ומה עבדה, ברעבה, נושים חיובויס בקידיש היום, זה למחייב עם קידיש משאבס, דבר תוירה, זה החייב בן התוירה, פריידי גימור המאי, מצס אסה שהזמן גרומה היא, וכל מצס אסה שזה הזמן גרומה, אינושים טוירויס, שבס, דגן צריכי אפיקי לשדוך נור שבס, אינוכה מצס אסה שהזמן גרומה, אינושים זה למפטירויס. קימת הבאי, אין זוג תומה הבאי, הדגן צריכי ונור מדירה בונות. ומלא רובה יכפה שתיים יש בניזוג, סבו דבר תוירה קומה, רבה דברה וזוג תוך עשי דבר תוירה, ואויד, לא רק אשף ריקטר, אוי בזוי, כל מיצס אסה, וסידו אינדי תוירה, וסמרזו מהנושים תירו, איזו בסע זמן גרומה, נחלבין אלף וכס מדירה בונו. אלו מרו ובינדי מזוג דרובה, ומקרו, סמילרנטוס תקי יום מן התוירה, וסישתאי דיפוסיק זוכו יום משומו, זוכו ידוסי בעצם דרלב, דרלו יססה, אין שומו ירי דר אסה, אין כיהודי האיז, אדר טורפי מיצס אסה, שהזמן גרומה, זנורוף מיצס אסה, אבל לא יססן, זה נעלה מול נושים חייב. אפילו זה הזמן גרומה. הנה זו הבין נושים כל שישנו בשמירה, ישנו בסחירה,
ואננה שאיני פרוען, אויל ואיסטה משמירה, זה נוחמחי יפצי איתן שבס, אין לי די משתי תוך זוכוי, איסנאי בסחירה, זה מחייב אוכת איזוקו יסטוי משבס דקאצ'וי, ומיילי זה מחייב מדי רייסה עם קידיש. זוג דאי די גימורי, ומלי רבינה לרובה. נושים בבירקס המוזוין, וששתייתי למישה מסחייב, איז דוי רייסה או ידי רבונו? זה אחייב מדי רייסה או דו מדי רבונו? זו דימורי למי נפקה מיני? איז רשי דו מסביר, ווסי לצדוד עם ציזום נעשה דוי רייסה, זוג דאזוי, דו זה שתי דבוכלתו וסבותו יברחתו, פשט עזבי מביל, כמן אסן, אם הם יזמחי הם, פשט עזבוס, עשיניש כזמן גרומה. מצד שייני, אם בן של זוג מיר, על אורץ הטויבו אשר נוסן לוח, אם דילנדי דוגיגים נוף אסחורי מניש כבר דקייבס, דו זוג מרצת, זה זוג עשינו עומד רבונות. טויסס יש שם מהיר עובדים, אינה זוג, ההנדר אלימית זוג טויסס, ואז יש תדע על בריס חוסנטו בבסורייני, אינה בריס אישה איך נור באנושים, איניש בנושים. על קופונים עוד הימור דו השאלה, ציביר כסמוזן איזה דוי רייסה או דרד רבונו. למה אינף כמיני? זו דימור אלה אפיקה רבים ידי חויבוסון, ציקל מויצי זין אנדרה ידי חויבוסון. אי אומרס דוי רייסה, אוי ביזוג סעדנו שזה מחייה מדוי רייסה, איזוג מראוסה דוי רייסה, מה פיק דוי רייסה? כן, המויצי זין אנדרה. אומר, אלו אי אומרס, אז ארגן צריכי יבינור דרבונון, אם מי שאינו מחייה בדובור, עומדו הכלל, וכל שאינו מחייה בדובור, אינו מויצי אסורה במידי חבוסון. במילא מי, דוויר ויס, מוסי דודינסי, דוי רייס, דרבונון. זו דיבור התושמה. גילרנט, באמס עומרי, בן מבורך לאוביב, או אם דוטטן מושל קניש בנשן, כדות זין מויצי זין נטטן בתור שוימי הכהנה. בן מבורך לאוביב, ועבד מבורך לרבוי, ואישו מברכס לבלו. אבל עומרי חחומים, טובוי מאירוס את קימן הכלולה לאודום שאישתו איבונוב מבורכי לוי. פשוט עשיניש טויגניש, אז המנש קניש בנשן, זה איש כגיטה סימן, אז עד אפציקים אין צידפרוי, מזנקין הזו למויסטר למבנש. זו לימור הזוי. אי אומרס בישלוי מדוי רייסי. איספשטייך, עשידו בכלל אז הזך, אז התתה זו למויצי, הקין זו למויצי זה לתתן. דו אז הזך, אוסה דוי רייסי, מה פיק דוי רייסי? אומר אלי, אומרס דרבונון, אז ארגן צמנ שפילים נושבי עבודים איתנים, איז נור מדרבונון, איז ויקה מזום, אוסה דרבונון, מה פיק דוי רייסי? פרייטרם אוף ציריק עם ידיים אמפרטר, ולתמך, קוטן בארכיבי, הקוטן ידעו בכלל הצד סיזום הזה מחייה מדוי רייסה, מראה תוך ולקוטן איזה תוך, אפילו אם הגיע לחיניך, ידר גנץ הכי אבנור מדר אבונות. נורבוס אסתמר אמפר, אלו אוכל במעסקינן, כגון שאוכל שאיר את דר אבונות, עד יגייס נור השיר דר אבונות וסמיינט, ביסקה זייס לשיט אז רמייר, עודו ביסקה בייצה לשיט אז רבידה. אין עובדי עם קימטר נזוק אז דאוסה רבונון, עם מפיק דרבונון, אופזה עשור צ'יר כן קימן, די חברה כבוס דרבונון, דו סידינו של עבודים איתנים, עם מויצי זין, עזך דרבונון. ביבלת מרד שנופי, בן שבן שנגימור ערוב נוח הנקידף עם בירקס המוזה. דורש רבה וירה, זימנן אומה לו משמי דרב אמי, זימנן אומה לו משמי דרב אס. עומרי מלאכי אשורויס לפני הקודש ברוך. ריבוני של אלוהים, כוסי מסוירוסכו, שתיידי איילי גטוירה, אשר לא יישו פונים, ולא ייקח שויחד. דרי משטרי נישט לא יישא פונים. אין למה יישא דוח שוור, ולא יעתו לא יישא פונים לישראל, דכסים יישו השם פונו וילכו. אומר להם עוד זה גיזוק, בכלוי איזה פונים לישראל, שכוספתו להם בתו יראו, ואוכלתו וסובותו איבירחתו את השם אלוהי קרו. נור ולמנט שתוקי מצמצף איסביה, נור דמולץ ותקנם בין שני מי ושני. אין זייז אלי מדגדג ואין מדגדקים על עצמו, אפילו עד כזייז לשיט עזרה מייר, או דר עד כבייצה לשיט עזרה בידה. איז בוודאי, בוודאי דפיך נוי ספונים זיים ואידי שקינדר. ביזדו איז דף חוב ומד בייז.